ללי ואני גרה בקיבוץ דפנה בגליל העליון. בשנת 2007 הגשמתי חלום, הקמתי את גליל פרובנס. אחרי 20 שנה בהם התגוררתי בתל אביב, נדדתי כל הדרך עד קיבוץ דפנה וכאן החלטתי להישאר. בימים אלו אני משיקה אתר אינטרנט שכולו תוכן ופעילות בגליל גולן. לקחתי בצד אחד את הגליל גולן ובצד שני לקחתי עסקים עם אנשים מקסימים, מקצועיים ואיכותיים, ויחד הכנתי בשבילכם חבילות נופש ותוכן באזור היפה ביותר בארץ. קרה לכם פעם שחיפשתם צימר בצפון ושאלתם חברים והרמתם טלפונים וחיפשתם באינטרנט וניסיתם להיזכר מה עשיתם שנה שעברה ובסוף מצאתם צימר. ועכשיו, מה נעשה בצימר? ומה נעשה עם הילדים? ואיפה נאכל? ואיפה זה בכלל? גליל פרובנס אורזת לכם את הגליל בחבילות. חבילות לבילוי יום, חבילות לבילוי פלוס לינה. בקליק אחד ניתן לקבל רעיונות לחופש מההתחלה עד הסוף. כמו בחול, רק באזור הכי יפה בארץ. כל חבילות גליל פרובנס ניתנות לרכישה באתר בצורה הבטוחה והקלה ביותר. אז מה נשאר לעשות חברים? הקליקו וייכנסו אלינו לאתר. גליל פרובנס מחכים לכם בגליל. אני הייתי ללי, מנכ"לית ובעלים של גליל פרובנס. תודה שהקשבתם לי. להתראות בגליל.